טוב, אז אנחנו רק נסיים את פרק ט"ו ואז נמשיך. בעצם ברית בין הבתרים, מי שעובר בין הבתרים בעצם שייך לברית. מאוד מזכיר את ברית הדם שיש בתקופה יותר מודרנית. הברית הזאת מתרחשת בלילה, כשהשמש מגיעה, כמובן מגיעה לסוף היום. אלוהים הוא זה שעובר בברית ובעצם מבטיח לאברהם את הארץ, אבל בנוסף לזה יש לנו פה את שיעור ההיסטוריה הראשון, כמו שהתחלנו לדבר. מה קורה בשיעור ההיסטוריה הזה? מה מספר אלוהים לאברהם? בעצם יש פה גם זמן התגלות של אלוהים לאברהם. אברהם בעצם נרדם ואלוהים מתגלה עליו בחלום. והוא אומר, יש לו פה מעין שיעור היסטוריה, שהוא בעצם אומר לו, מספר לו מה יהיה, שבעצם הצאצאים שלו הם יעבדו עם אחר, זר, הם יטענו שם, ולבסוף גם הם יצאו מרכוש גדול. וגם את הגוי, הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, כמובן יש פה דיבור על המצרים. נוסף לזה יש פה איזשהו משהו שהארץ מובטחת לעם שלא חוטא, ויש לנו מכסה של חטאים מסוימת שצריך בעצם למלא כדי שעם אחר יקבל את הארץ הזאת. רשום, ודור רביעי ישובו הנה כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. זאת אומרת, כרגע הם עדיין לא סיימו לחטוא, הם לא חטאו מספיק. כשהם יסיימו לחטוא מספיק, האמורי פה זה כינוי לכנענים, זאת אומרת, המון פעמים משתמשים בתנ"ך בעם אחד כדי להסביר על כל שיבת המקנן. ומאוד מאוד חשוב להבין, דווקא בהמשך הפרק, דרך אגב, מבחינת שימוש של מילה, האמורי יכול להופיע כאו כל שיבת המקנן כתיאור, ובסוף הפרק שהוא מבטיח לו את הארץ, הוא מתאר את כל העמים, הקני, הכנזי הקדמוני, ואחד העמים שהוא מתאר זה האמורי, זה עם ספציפי. אז זה שימוש של מילה. עכשיו, מה שאנחנו רואים פה בעצם, כמו שאמרנו, עניין של אין דבר כזה לקבל את הארץ ככה בחינם, הארץ מותנית בהתנהגות מוסרית. נראים פה איזשהו אל צודק, למרות שהוא אל צודק, אל גם אוניברסלי. נכון. שבעצם יודע מה הוא יודע, שאומר לאברהם שצריך, יש להם עוד את הזמן שהם יחטו, צריך שיש לנו מין מעין כוס של חטאים שצריכה להתמלא, ואז הארץ תעבור לשליטה של אברהם. לשליטה של צאצאי אברהם, ואנחנו גם רואים בהמשך התנ"ך, שזה כבר נושאים אחרים, מה קורה שכוס החטאים של עם ישראל מתמלאת, ומה קורה שכוס החטאים של ממלכת ישראל מתמלאת, ואז ב-722 לפני הספירה הם יוצאים לגלות ממלכת ישראל, וב-586 אנחנו כמובן לפני הספירה גלות ממלכת יהודה. אוקיי, עכשיו זה סוף סרטון השני של בראשית ט"ו.